נצפה בדוגמה של תרגול ביופידבק. מתרגל בוחר לעצמו סביבת משחק נוחה ומותאמת לפי הרצון שלו. בהקשר הזה משחקים משחק מכוניות, מרוץ מכוניות. בוחרים קודם את המכונית, את הצבע שלה שנעים לשחק איתה. בזמן המשחק המתרגל מחובר אל המחשב תרתי משמע עם חיישנים שבהקשר הזה מודדים את דופק הלב. האיזון של דופק הלב או של מדד דופק הלב או השתנות דופק הלב מרגע לרגע. המדד הזה בהיותו מאוזן אנו כמתרגלים יכולים לשמור על קשב, על ריכוז, על רוגע, והמחשב נותן לנו משוב בדמות משחק, הצלחה במשחק, התקדמות במשחק. בהקשר הזה מרוץ המכוניות, הצלחה בו, התקדמות, ממשבת אותנו, נותנת לנו משוב ביולוגי על ההצלחה באיזון. מה שמסייע לאיזון בהקשר הזה, איזון דופק הלב, זו נשימה שמתרגל למד לפני, והוא כבר מתרגל מיומן. נשימה היא נשימה בטנית או נשימה שרפתית. יש קשר בינה לבין דופק הלב. נשימה מאפשרת לנו לאזן אותו, להצליח במשחק. במקרה הזה אנחנו רואים תרגול טוב, אבל לעתים אנחנו לא מצליחים, ואז אנחנו נפגשים עם התסכול של עצמנו, עם הקושי להירגע והקושי להתרכז. מתרגל יקר, אתה יכול לנסות להתרגז, לא להצליח? נאמר, אני מפריע לך? יהיה קשה, אוקיי. תכף נראה אולי מצב שבו כאילו בהקשר הזה, כאילו אנחנו מתוסכלים. ואז כל מה שניגש מהמתרגל זה לחזור אל הריכוז בגוף ולנשום את הנשימה שמאזנת. כזה תרגל טוב מדי. הנה אנחנו רואים מדדים יורדים, נוצר איזשהו קושי, ועכשיו נתרגל לחזור אל הנשימה, ירגיש את הגוף נושם, תתמקד, והמכונית תדהר לה קדימה לעבר הניצחון. תודה רבה.